מסכת נדרים דף ד', אנחנו מתחילים במסיעתא דשמיא בדף ד' עמוד א', בתחילת העמוד, בשורה הראשונה, רב אחא בר יעקב אמר, כדי להבין את זה, אנחנו למדנו אתמול שאנחנו הקשנו נזירות לנדרים ונדרים לנזירות. אחד הדברים שאנחנו אמרנו, כמו שלגבי נדרים הוא בבעלתי אחר, ואומר הר"ן בדף ג' עמוד א' למטה, מדובר כאן לגבי בעלתי אחר של קורבנות, אותו דבר גם כן לגבי נזירות, זה, הוא עובר בבעלתי אחר. עכשיו שואלת הגמרא, איך שייך בעלתי אחר בנזירות? אז רבא אמר, כמו שהוא אמר, לא יפה יותר מן העולם עד שיהיה נזיר, שמאותו זמן הוא צריך להיות נזיר, כמו שבן אדם אומר לאשתו אחרי זה, איך שייך את קודם איתתי, אז היא אסורה לאכול בתרומה מיד, מכיוון שאנחנו מכל שעה, יכול להיות שימות אותו דבר, גם לאלתר זה יהיה נזיר, שאנחנו אומרים, יכול להיות שעכשיו הוא ימות, מסביר על זה הר"ן, שזה לאלתר פשוטו כמשמעו מיידית. ואז מיידית, אם הוא לא נהיה נזיר, אז זה עובר על בעלתי אחר. אומרת הגמרא, רב אחא בר יעקב אומר, עוד תירוץ, כגון דנדר והוא בבית הקברות. הכוונה היא שהוא נדר בבית הקברות, שהוא צריך לצאת מיד ולקבל על עצמו נזירות, ואם הוא לא יצא, אז הוא מקבל, אז הוא עובר על בעלתי אחר. אומרת הגמרא, אני חלמד אמר לא חי לעלה נזירות מאלתר. אלה למד אמר מאלתר חי לעלה מי איקה בעלתי אחר. הגמרא במנסחת נזיר דף דתן עמוד ב' מביאה מחלוקת רבי יוחנן ורשלוקיש. עלי בדי רבי יוחנן, אם הוא אכל ושתה יין בבית הקברות, אז הוא לוקה שחל עליו נזירות מיד. ועלי בדי רשלוקיש, לא חל עליו נזירות מיד, וברגע שהוא יוצא בבית הקברות, אז הוא צריך לחזור ולקבל על עצמו. אז אומרת הגמרא, זה טוב, אני חלמד אמר לא חי עליה נזירות מאלתר, ולכן, אז אם לא חל עליו נזירות מאלתר, אז הוא לא עובר על, אז הוא עובר על בעלתי אחר. זאת אומרת, זה עלי בדי רשלוקיש. עובר על בעלתי אחר, כשהוא צריך לצאת ולקבל על עצמו מיידית, אלא למדה מעלתי אחר, אלא מי איקה בעלתי אחר, אלא עלי בדי רבי יוחנן שהוא סובר, שמיד חל עליו, וכי יש בעלתי אחר, מכיוון שחל עליו נזירות, אין בעלתי אחר לעולם, כי כבר חל עליו נזירות, הוא עובר על בישה שבעל תאכל, בעל תשתה. ועוד אומרת הגמרא, אמר ברב אשי, חי לנזירות עלי מעלתר, וכי פליגי לעניין מלכות פליגי. זאת אומרת, אנחנו ראינו עלי בדי שיטת מר ברב אשי, שזה אומר שבאמת גם עלי בדי רבי יוחנן גם דרש לוקש חל עליו נזירות לתאלתר, והוא לא צריך לקבל על עצמו עוד נזירות. כל מה שהם חולקים, שאם הוא אכל שאם הוא שתה יין שהוא היה בבית קברות, האם מגיע לו מלכות או לא מגיע לו מלכות. אז אם כן, עלי בדי כולי עלמא, חל עליו נזירות, אז איזה בעלתי אחר יש כאן, כי כבר חל עליו נזירות? אומרת הגמרא, אפילו אחר, קם לו בבעלתי אחר, משום דקה מאחר נזירות את דטהרה. אפילו אחר, בכל אופן, הוא עובר בבעלתי אחר, מכיוון שהוא מאחר את הנזירות של טהרה, וזה, יש בעלתי אחר, כי הוא צריך להתחיל לעשות נזירות חדשה. אומרת הגמרא, אמר רבה שיועיל וכן, אומרת הגמרא, אם ככה, אתה אומר שיש כאן בעלתי אחר, בגלל שהוא מאחר נזירות לטהרה, נזיר שיתמיע עצמו במזיד, עובר משמלת אחר, נזירות לטהרה. נזיר שהוא מקבל על עצמו, זאת אומרת שהוא נטמע במזיד, אז גם עובר משמלת אחר, מכיוון שהוא צריך, הוא מאחר את הנזירות של טהרה. אמרת הגמרא, רב אחא ברי דרב איקה, אמר עובר בעלת אחר תגלחתו. הכוונה היא כזאת, זהו עובר משום בעלת אחר תגלחתו. שאתה אומרת מה, ואפילו למען דאמר, ולא מבעי למען דאמר תגלחת מעכבת. עלי בדמען דאמר שצובר שתגלחת מעכבת. זה מחלוקת רב לזר ורבנם בנזיר דף מבר מובדל. ולי בדרב לזר, מה שכתוב אשר שתי יין, נזיר יין, דהיינו אחרי כל המעשים האלה, כולל תגלחת והרצאת דמים. ולי בדרבנן, מיד שמביא קורבנות, אז הוא מותר ביין. אז אפילו לא מבעי למען דאמר תגלחת מעכבת, שאז מלו עובר הבעל תעשה תגלחתו, אלא לפי למען דאמר תגלחת אין המעכבת, דיינו עלי בדי רבנן, שברגע שהוא הביא קורבנות מותר ביין, אומרת הגמרא, מצוות גילח, מלו מלו מקיים, הוא לא קיים מצוות תגלחת, ומכיוון שככה, הוא עובר על איסור בעל תה אחר. תירוץ רביעי, מאיפה לומדים שבעל תה אחר בנזירות? מרזות אומרת הרב מרי אמר, עובר בעל תה אחר קורבנותיו. הכוונה הוא עובר בעל תה אחר קורבנותיו. למה? הוא לא עובר תה אחר רק לאחר, אז אם כן, במקרה כזה, אם עובר בבעלתי אחר קורבנותיו, אז זה עובר רק לאחר שלושה רגלים, כך אומר הר"ן. שואלת הגמרא, ומנהכה נפקא ליה? מה אתה נפקא ליה? כאן השאלה היא כזאת, סליחה, אם אתה רוצה להגיד לי שהוא עובר על בעלתי אחר קורבנותיו, אז לא לומדים את זה מהנידור נדר או הישבה, זאת אומרת, נידור נדר נזיר להזיר, זאת אומרת, מההיקש. לומדים את זה ממקום אחר. כתוב כי דרוש ידרשנו. כי הפסוק כי דרוש ידרשנו מימך מדובר שם לגבי בעלתי אחר. ועכשיו, כי דרוש ידרשנו, אלו חטאות והאשמות. אז אם כאן אתה רואה לזה חטאות והאשמות, וכאן זה גם חטאות והאשמות שיש לנו חטאת של נזיר. אומרת הגמרא, מה עוד אתם החידוש שחידשה תורה בנזיר? היית חושב להגיד שחידוש שחידשה תורה בנזיר. ומכיוון שחידוש שחידשה תורה בנזיר,
אז היית אומר שלא יעבור בעל תה אחר, כמה שמעלן שגם בנזיר הוא עובר על בעל תה אחר. דהיינו, אני חושב שלא יהיה בשאר, כמו שאר הקורבנות. ולכן צריך לנידור נדר נזיר להזיר, כמו שנדר עובר בעל תה אחר, אותו דבר גם לגבי נזיר עובר בעל תה אחר. עכשיו הגמרא דנה, מה זה החידוש שחידשה התורה בנזיר? שואלת הגמרא, מה החידוש? איזה חידוש? אילם, אם תרצה להגיד, לא מדפיס ללחטת נזיר בנדר, אם תרצה להגיד לי שלגבי, יש חידוש מיוחד בנזיר, שאי אפשר להדפיס חטאת נזיר בנדר. מסביר הזה הרן, מה הכוונה שלא מדפיס, שזה הרבה יותר קל, שלא יכול להדפיס בנדר, שאם אמר חטאת נזיר עליי, והוא לא נזיר, לא אמר כלום, מכיוון שזה קל לגבי העניין הזה, אז היית חושב להגיד לי גם כן קל לגבי בעל תה אחר, אומרת הגמרא, חטאת חלב שאין מדפיס בנדר ועובר בבעל תה אחר, גם חטאת חלב שלא מדפיס בנדר ובכל אופן הוא עובר על בעל תה אחר, אז כמו שחטאת חלב שלא עובר כמו שלגבי חטאת חלב שאי אפשר להדפיס את זה בנדר. מה הכוונה? אם בן אדם אומר חטאת חלב עליי, חטאת חלב זה הכוונה היא כל חטאות, ולמה נקרא חטאת חלב? זה בכללית מכיוון שעיקר חטאת גובה בחלב, ולכן יש בזה את הקולה הזאת שלא מדפיס, ובכל אופן אתה אומר לי שעובר על בעל תה אחר. אומרת הגמרא, אלא מה החידושי? אלא מה החידוש שיש בקורבנות נזיר? צג את דעתך מלא, ואם אמר אין נזיר אפילו מן חרצן, הווה נזיר לכל, אמה לא לעיבור עליה משום בעל תה אחר, כמה שמעלן שלו. הכוונה היית חושב להגיד שמכיוון שבן אדם אמר אין נזיר, אפילו אמר מן החרצן, אז הוא נזיר לכל דבר. זאת אומרת, בעצם התורה החמירה עליו. אומרת הגמרא, אז היית חושב גם לא לעבור בבעל תה אחר, כמה שמעלם שעובר בבעל תה אחר, ולכמן הגמרא תשאל, סליחה, איזה חומר, אתה רואה איזה חומר, אם זה חומר, אז ודאי שהוא יעבור על בעל תה אחר. אומרת הגמרא, אני חלמה נאמר כי נזיר מן חרצן ואין נזיר לכל, אלא רב שמעון אמר אין נזיר עד שיעזור מכולם, מכולן מה יקלה מהם, אז זה טוב, אבל היא בדי רבנן שחוקים על רבי שמעון, שבן אדם אומר כי נזיר מן חרצן ואין נזיר לכל, אז מובן, שלמה זה שונה משאר הקורבנות, ולכן אז צריך פסוק מיוחד בשבילו מנזיר להזיר, להקש את זה לנדר. אלא עלי בדי רבי שמעון שאמר אין נזיר עד שיזיר מכולם. אז זאת אומרת שאם הוא אמר נזיר מחרצן, איזה מין דבר כזה, איזה מין שונה הדבר של נזירות משאר הקורבנות. ועוד שאלה, החידוש לחומרה הוא, הכוונה היא כזאת, זה לא חידוש לכולה, אלא זה חידוש לחומרה לגבי נזיר. ואם התורה החמירה לגבי נזיר, שאפילו אם הוא אמר על חרצן שהוא יהיה נזיר על הכל, אז אם כן, אז על אחת כמה וכמה תורה שהתורה החמירה עליו, אז שגם יעבור על בעל תה אחר. אומרת הגמרא, אלא מהי חידושי? מה החידוש שיש לנו בנזיר, שמכיוון חידוש של כולה, שמכיוון שזה נהיה חידוש של כולה, אז היית חושב להגיד שגם נקל עליו שלא יעבור על בעל תה אחר. סל כדעת איך אמינה הועיל ואם גילך על אחד משלושתם יצא לא לעבור עליה בבעל תה אחר. הכוונה, היית חושב להגיד, מכיוון שאם הוא גילך על אחד משלושתם, הכוונה הוא או חטאת או עולה או שלמים שהנזר מביא, מכיוון שהוא לא מחמיר עד כדי כך אלמלא ההיקש, הייתי אומר שלא יעבור על בעל תה אחר, מכיוון שכאן הוא צריך גלח כדבר אחד, הוא רק צריך להביא קורבן אחד ורק אז לגלח. אומרת הגמרא, והיא בהתאמה, או תירוץ, מה החידושה? מה החידושה? משום זה לא מתפסה בנדר. הכוונה היא, כמו שאנחנו אמרנו תרוץ מקודם, שלא נתפס בנדר. אם בן אדם הוא לא נזיר ואומר, הרי עליי קורבנות נזיר, הוא לא מקבל את הקורבנות, הוא לא צריך להביא את הקורבנות. והדק הקשי על החטאת חלב, ומה אתה מקשה לי מחטאת חלב, שגם חטאת חלב, גם כן, הוא לא יכול להביא חטאת חלב אם הוא לא עבר על איסור חלב, או להביא חטאת אם הוא לא עבר על איסור חטאת, חטאת חלב, קייתי לכפרה, חטאת נזיר, למה הייתה? הכוונה היא כזאת, חטאת חלב מגיע לכפרה, ולכן אפשר להדפיס, אף על פי שאפשר להדפיס, בכל אופן עובר עליו בבעל תה אחר, מכיוון שיש לו חומרה שהוא בא לקבר החטאת. אבל חטאת נזיר למה מגיע? ואף על פי שעלי בדי רבי שמעון, הוא סובר ש... לא, מי זה? לא רבי שמעון, זה רבי אליעזר, שהוא סובר שנזיר הוא חוטא, אבל הוא לא חוטא גמור, ועיקר הקורבן לא מגיע לכפרה. בסדר? ממשיכה על הגמרא ואומרת, ואיך חטאת יולדת דודת אל הכפרה ועובר עליה משום בעל תה אחר. לגבי חטאת יולדת, זה לא מגיע לכפרה. ואף הפי שיש מנדה אומר, שרבי שמעון אומר שבעצם אישה נשבעת, ולכן היא נשבעת שהיא לא תלד יותר, היא לא תזדקק לבעלה יותר, בגלל הצער של הלידה, ולכן היא צריכה להביא את החטאת הזאת, אבל בכל אופן, זה לא חטאת שמביאה על חטא. אומרת הגמרא, בכל אופן חטאת יולדת שלא מגיע לכפרה ועבר עליה משום בעל תה אחר, אותו דבר, גם לגבי נזיר, נגיד אותו דבר. אומרת הגמרא, היא קשר אלה להיכל בקודשים, הכוונה, כמו שכתוב שם, וכיפר עליה כהן ותארה, אז אכילת קודשים זה מצווה
למה? כמו אכילת פסחים של האישה, שגם כן מחויבת. אומרת הגמרא, אז אם כן, מכיוון שככה, אז יוצא לנו שחטאת יולדת, מתיר לה לאכול בקודשים. חטאת חלב מגיע לכפרה, ולגבי חטאת שנזיר, לא מגיע לא לכפרה ולא שום דבר, והוא גילח אל אחד משותם יצא, אז, סליחה, אז, מכיוון שזה לא נתפס בנדר, אז התורה שהתורה הקילה עליו, אז היית חושב להגיד לי שלא יעבור על בלתי אחר, כמה שמלם, שיקשנו את הנדר לנזירות. אמר מור, ראינו מקודם, ומה נדרים אב מפר נדרי ביתו, ובעל מפר נדרי אשתו, אף נזירות, אב מפר נדרות ביתו, ובעל מפר נזירות אשתו. אומרת הגמרא ככה, כמו שלגבי נדרים, הבעל יכול להפר נדרי אשתו, ואבא יכול להפר נדרי ביתו, אותו דבר גם לגבי נזירות, אותו דבר. שואלת הגמרא, למה ליקי שתיתי בממצינו מנדרים? מה זה ממצינו? ממצינו זה בעצם בענייניו. שתלמד, כמו שלגבי נדר אב יכול להפר, גם אותו דבר גם כאן יכול להפר, כי הרי נזירות מגיע מחמת נדרים. אומרת הגמרא, לא, דין מה גבי נדרים עוד מפר, משום דלואית לקיצותה. לגבי נדרים, למה הוא מפר? כי אם הוא לא יפר לה את הנדר, אז היא תאסר על אותו דבר לעולם. אבל גבי נזירות דלואית לקיצותה, דסתם נזירות 30 יום, אימה לא. אבל לגבי נזירות, שיש לזה קצבה, שאם היא אומרת, הרי לי נזירה, אז רק 30 יום, אז אולי באמת הבעל לא יכול להפר. כמה שמלם, נדור נדר נזיר להזיר, להיקש. ראינו במשנה, לגבי ידות נדרים, האומר לחברו, מודר אני ממך, אז ככה, המשנה אומרת, האומר לחברו, מודר אני ממך, מופש אני ממך, מרוחק אני ממך, שאני אוכל לך, שאני תואם לך, אסור. לכאורה, מי שלומד את המשנה הזאת, מה מבין? שהוא אומר, או מודר אני ממך, או מופש אני ממך, או מרוחק אני ממך, או שאני אוכל לך, או שאני תואם לך, אז הוא אסור. אומרת הגמרא, אמר שמואל בכולם עד שיאמר שאני אוכל לך, שאני תואם לך. הכוונה, מה שאנחנו אמרנו ברישא בספר של המשנה, זה בעצם אותו דבר. מה שאני אמרתי, מודרה אני ממך, מופרשה אני ממך, כאן יש למשנה, עד שיאמר, דהיינו המשנה אומרת את הסיפה, שאומר מודרה אני ממך, שאני אוכל לך, או שאני תואם לך. שואלת הגמרא מאיתי, ומקשה הגמרא מברייתא. הברייתא אומרת, מודר אני ממך, מופרשה אני ממך, מורחקה אני ממך, הרי זה אסור. שאני אוכל לך, שאני תואם לך, הרי זה אסור. אז הנה, אתה רואה, מודר אני ממך, מופרש אני ממך, מורחק אני ממך, לבד אסור. גם בלי שהוא אמר שאני אוכל לך, שאני תואם לך, הרי זה אסור. אז אם כן, אתה רואה, אני מכפרוש שכל אחד בנפרד, ולא צריך להגיד את שתיהם ביחד. אומרת הגמרא, לא הכי קטני. באמת דברים אמורים שאומר שאני אוכל לך, שאני תואם לך. הכוונה היא כזאת, לא. הברייתא אומרת ככה, מודר אני ממך, מורחק אני ממך, הרי זה אסור. מתי? שאני אומר שאני אוכל לך, שאני תואם לך. שואלת הגמרא, ואתניא איפכא. הכוונה, ראינו את אותו ברייתא, אבל בדיוק ההפך. דהיינו, שאני אוכל לך, שאני תואם לך, אסור. מודה לך, מופשה ממך, מוחקה ממך, גם כן יהיה אסור. אז במקרה כזה ראינו את זה ההפך, ואם כן, אז אתה רואה לי מכאן, שהרישא, רק כשאני אוכל לך זה לבד, אז מודרני ממך, זה גם לבד. אומרת הגמרא, פני הכי, הוא כבר אמר מודרני ממך. הכוונה תאמר ככה, שמה שאנחנו אמרנו שאני אוכל לך שאני טוען לך, בתנאי שהוא אמר מודרני ממך בהתחלה. שאתה אומר, יחי, היינו רישה. הכוונה, אם ככה, זה לא הרישה ממש, זה ברייתא אחרת. מכיוון שאנחנו הברייתא הראשונה לפני כן, אז קראנו זה רישה. וזה הפירוש. אם תגביש למה שמודרני לבד אסור, לכן אנחנו אמרנו את שתיהם. פעם אחת אנחנו אמרנו, מודרני, מופרשני, מורחקני, שאני אוכל לך, שאני תואם לך, כדי להגיד לך, כדי שלא תחשוב ותגיד לי, שבתנאי שאני אומר את שתיהם, הבאנו ברייתא הפוכה, כדי להגיד לך, שאני אוכל לך, שאני תואם לך, מודרני מופרשני, לכן זה הדרך. אז שזה כל אחד בנפרד. אלא אם אתה רוצה להגיד שזה דבר אחד, אז אם כן, למה אתה אומר לי את זה, למה אתה אומר לי, במה דברים אמורים? כבר אמרת את זה פעם אחד, בברייתא הראשונה. אמרת גמר, ועוד, אסור, אסור, למה לי? הרי כתוב, מודרני, מופרשני, מורחקני, אסור. שאני אוכל לך, שאני תואם לך, אסור. אם כן, אתה רואה, כל אחד זה איסור בנפרד. אמרת הגמרא, אם כן, אסור, אסור, למה לי למתני? אלא אמר שמואל, תאמה דאמר שאני אוכל לך, שאני תואם לך, הוא דה אסור וחבור מותר. כבר, אם אני אמרתי, מודרני ממך, מודרני ממך, שאני אוכל לך, אז אני אסור לאכול לך, ולך מותר לאכול ממני. אבל אמר מודרני ממך לחודי, אם אמרתי אני מודר ממך סתם, שניהם אסורים. בעצם מודרני ממך, כוונה, אני אסור לאכול ממך, וגם לך אסור לאכול ממני. כמו מה? כי אדם רבי יוסף בר חנינא, מודרני ממך, שניהם אסורים. כמו שרבי יוסף בר חנינא אמר, שבן אדם אמר מודרני ממך לבד, ולא אמר שאני אוכל לך, שניהם אסורים. בעזרת השם מחר, אנחנו נראה את התנן, ראי לי עליך חרם. זאת אומרת שקושיה
שזה באמת רבי סבחני לא התקבל לדבר הזה, וקושיה על שמואל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, לשון נדר, לשון שבועה. נדר ושבועה הם שתי אפשרויות, בהם האדם מכיל איסור על פי דיבורו, אלה שחלוקים הם מאותם, ולכן חלוקים הם גם באופן החלת האיסור. שלשון נדר לחוד ולשון שבועה לחוד, כדי להלן. הנדר הוא איסור חפץ, שאדם עושה חפץ מסוים על עצמו, ולכן עיקר לשון נדר הוא באופן זה שאומר חפץ זה או מאכל זה אסור עליי. זה דבר ראשון. אז בעצם אני אוסר את החפץ עליי. שבועה איסור גברא, דהיינו הגבר בעצמו, שאדם אוסר עצמו מחיים, או מחייב עצמו ביחד לחפץ או פעולה מסוימת. שאוכל, שלא אוכל, שאוכל ושלא אוכל, מדבר על עצמו. ולכן עיקר לשון שבועה שבאופן זה, כמו שאמר, שבועה שלא אוכל, מאכל פלוני. שבועה שלא אלך למקום פלוני, או להפך, שבועה שאוכל מאכל פלוני, שבועה שאלך למקום פלוני. אז בעצם השבועה הולכת על הבן אדם עצמו, והנדר הולך על החפצה. כאשר אדם נודר בלשון שבועה, והיינו שאומר, אני נודר לאכול מאכל פלוני, או שאומר לחברו, אני נודר שלא אוכל עמך, דהיינו, אני אומר, אני נודר לאכול מאכל פלוני, בעצם, הוא מדבר על עצמו לאכול מאכל פלוני, זה בעצם, הוא מדבר על, זה לשון של שבועה, שהוא מדבר על עצמו, או שאומר לחברו, אני נודר שלא אוכל מאכל עמך, שמחד גיסה אני נודר, מאידך גיסה יציא דבר בלשון שבועה, שחייב את עצמו ביחס לחפץ, לחלוקו הפוסקים, האם דבריו מכילים איסור או לא, וכבר ראינו לפי שיטת הר"ן בדף ג' עמוד ב', אז זה לא חל, ולפי שיטת הרמב"ן זה כן חל. שולחן ערוך סתם לתזיין, מה זה תזיין פה? ברן, יביא שבין איזה מצב החלוק בירושלמי, ולפי שיטת הרמב"ן, נכון, זה חל. אומרת, השולחן ערוך סתם להלכה כדעת עצורים שאין לשון זה מועילה כנדר, ולא חל עליו איסור, מלבד דברי מצווה שחלים גם באופן הזה, והביא שיש מי שאומר שהרי זה מועיל וחל עליו איסור, וכשאנחנו אמרנו מועיל, זה הכוונה בצורת ידות נדרים, כך אמר הרמב"ן. ולעניין מעשה כתב השולחן ערוך, אף על פי שאין לשון זה מועיל כנדר, מכל מקום כפי שרגילות בני אדם לנדור בלשון זה, אין להקל בזה, ואף אדם שיוציא את הדברים מפי, באופן זה צריך לתרת נדרים, כדי שאנשים לא ינהגו קלות ראש בנדרים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.